אז מה התוכניות שלך היום, ממי? למעיין את הבגדים שנמצאים אצלנו בארון למעלה, ואז אולי אני אתחבר לעבוד קצת. היי, יוסי. מה קורה? ערב טוב. שלא מישהו אחר יבוא ויגיד לו, ראיתי את אמא שלך ככה וככה. היה לקוח אחד שהיה קצת בעייתי מבחינתי. היו דברים שגיליתי תוך כדי שלא אמרת לי בהתחלה. אני אוהבת אותך ממש. אני חושבת שאני לא בסדר במשהו, וזה מה שאני עושה. אני לא הולכת עכשיו להגיד למה את לא זונה, או אני לא שם. אבל בדבר הזה, זה באמת נורא בעינייך לראות את הציצי למישהו? תהי רגע כנה. Stop that. Yeah, I am chatting the noise. And stop the talking. I am chatting the... עכשיו אני ממש רואה כמה אתה מוכן. אני מאוד לא הזמן.